שלום, אני שולי, ואבא שלי הוא דייר כאן בבית אבות נאות אבי באור יהודה. לא יוצא לי תמיד לפגוש את, תגיד לי את שמך? אנזו, אנזו הגדלתי. את אנזו, אנזו שמנגן מדהים על הכינור. ואבא שלי הוא חובב מוסיקה ומוסיקה קלאסית, ומה שראיתי מבחינת התגובה שלו לנגינה הייתה מדהימה. הוא פשוט שר איתו, וזה היה מדהים, ואני בהחלט חושבת שמוזיקה והומור ושמחה משפרים את מצב של כל בן אדם ובכל גיל, אז יישר כוח ושתמשיך. תודה, תודה רבה. כן, אתה ואיזה חתיך אתה. תגיד לי, אני בא ואימא שלי כל יום, ואני רואה את הבחור הנחמד עם אשתו באים, עושים להם מוזיקה, כולם שמחים, כולם מבסוטים, אין מילים, הוא עושה להם מאוד טוב, ואני מקווה כמה שיותר, גם כן כמה שיבוא עוד יותר, ועושה להם יותר מדי טוב, ואני אין מילים, אני מבסוט ממנו ומאחל לו רק שיהיה בריא הוא ואשתו ויבואו תמיד. ואיך קוראים לך? שאול. אוקיי, שאול. ממני שאול. קוראים לך. לי קוראים טובה. כן, ומה את עושה פה? לי יש אחות במצב סעודי שאני נמצאת פה, שהיא נמצאת פה ואני באה לבקר אותה. ומה את ראית? אני רואה, כל פעם שאני באה, לפעמים אני נפגשת איתך, בימי שני או רביעי, שאתה מנגן, וזה מאוד נעים, וזה עושה עבירה מאוד נעימה, וגם נותן חיוך בפנים של החולים, והם מאוד שמחים, וזה מאוד עוזר. כל אתם זוג מאוד נחמד, באים לשמח אנשים חולים פה. אני גם שמחה שאני נמצאת ואני רואה אתכם. זה עושה טוב לאנשים, זה עושה הרגשה מה זה נעימה. כל הכבוד לכם שאתם באים לפה, זה לא מובן מאליו, לתת מעצמכם ולשמח אנשים שנמצאים במקום כזה סגור כל היום, ויש הרבה גם שלא באים לבקר אותם ואתם באים, עושים שמח, והרבה אנשים, אפילו יש שאמא שלי לא מדברת, אבל כל עוד שהיא רואה אתכם היא נעשה לה טוב על הלב, אתם מצחיקים אותה, אתם מצחיקים את האנשים פה, עושים טוב לאנשים, וכן ירבו כמוכם, ושתעשו כל הזמן שמח. איך קוראים לך? שלום, שמי איתי אגיב, נהדרים פה לשמוע את אנסו ועמליה, שממש עושים עבודת קודש, כמו עובדים פה, שהם מסמכים את האנשים פה מכל הלב, מכל הנשמה, ממש רואים את ההתלהבות שלהם, כאילו רואים כמו ילדים קטנים ממש, את ההתלהבות של את קטן יש להם שהם פעם ראשונה עולים, התלהבות ממש, מסמכים את כולם, ואני חושב שמגיע הרבה הערכה יש לי להם, זה שכל שישי קבוע וחגים מתייצבים פה ומסמכים את כולם, בגלל זה צריך להגיד להם כל הכבוד לאנשים כמוהם. שלום, אני רבית ואני הנכדה של ויקטוריה מזרחי. אני רוצה להגיד שכשאני רואה את עמליה ואנסו באים לפה, אנשים מקסימים, סימפטיים, חייכנים, עושים שמח לאנשים שנמצאים פה, מפעילים אותם. אני יודעת אישית שסבתא שלי מחייכת כשעמליה ניגשת אליה ושאנסו מנגן לה בכינור, מנגינות שהיא יודעת. ואלה אנשים שיודעים לעשות טוב, והלוואי וירבו כמוהם. שלום, שמי עמליה גרבולסקי, אני פסיכולוגית ועובדת עם אנסו. גם כן חושבת שהשמחה יחד עם הצחוקים, עם המוזיקה, משחרר את הבן אדם ונותן לו סיבה לחיות.